שבוע לפני הכנס הגדול של NVIDIA, ביום שישי, היא עוברת את אחד הימים אולי הכי מורכבים שיכולים להיות. מהשיא שלה במהלך יום שישי לשפל, היא יורדת ב-250 מיליארד דולר, מילים אחות, מאבדת 250 מיליארד דולר מהשווי שלה. היא יורדת במשך חצי שעה כ-10% מהשיא לשפל. אנחנו נשמע מסטייסי רסקון מברנסטין, נשמע מג'רמי סיגל, מהוורטון סקול אוף ביזנס, נשמע מקארטר וורס, נשמע ממייק סנטולי, מ-CNBC, את כולם בואו ננתח את המניה שהפכה להיות הכי חשובה אצל מרביתכם, וגם כנראה הכי חשובה להמשך הרלי, הכי חשובה ל-AI, האם הקריסה רק מתחילה, או שזה גיוק בדרך, ותאמינו לי, כל הדעות יישמעו כאן, בקיצור לא תרצו לפספס, תחדדו את האנגלית, ובשונה מפעמים קודמות שבה התלוננתם על התרגום שהוא לא עקבי, אני הפעם יתרגם לכם בזריזות כל פעם מה שהם אומרים. מוכנים לזה? NVIDIA, למה היא קרסה? האם זה הסוף? האם צריך למכור? או שזה בסך הכל גיהוק? קדימה, מתחילים. אז מה המצב חברים? תודה שחזרתם, וכרגיל ברוכים הבאים לכל המצטרפים והמצטרפות החדשים והחדשות, ולמי שלא מכיר, אני מיכה מאמריקה, אני מביא לכם את כל מה שקורה מהצד השני של העולם, בשפה שרק אנחנו מבינים, וכרגיל כל מה שאתם רואים הוא כמובן על דעתי בלבד, הוא איננו המלצה לפעולה ואיננו ייעוץ פיננסי, ואנחנו על 75,000, יש מצב שכשאתם צופים בסרטון הזה יש קצת יותר מ-75,000, אני מקליט את הסרטון הזה ביום שישי, מיד בהיסגר המסחר, כשכולם כינסו את דעתם על NVIDIA, כי NVIDIA אחד המניות הכי טרנדיות כרגע בטוויטר, באקס, אז אם אתם חדשים, אתם מוזמנים ללחוץ על כפתור הסאבסקרייב, להעביר את הפעמון להכל. יש לנו פה אקדמיה שלמה, קורס בשוק ההון, אתם מוזמנים לצפות בו, בבקשה תצפו בו. לא כי אני צריך את הצפיות, אלא כדי לחסוך לכם כסף מלקחת קורסים שלא שווים את הכסף שלכם. זה אמנם בחינם, ולימדו אתכם שחינם זה לא טוב, במקרה הזה חינם זה מעולה. יש פה, זה גם חינם, מה אכפת לכם? לינק לקהילה, הקהילה הכי מדהימה, שדרך אגב את הסרטון הזה, הם כבר ראו בין שישי לשבת. זאת אומרת, יש להם דיליי של יומיים עליכם, היה להם סוף שבוע שלהם לחשוב על זה, להקל, לנתח, אולי לצפות בעוד, וכל דבר אחר. אתם מוזמנים, לינק מופיע בתיאור, ויהיה גם לינק ל-Late Night, יש עוד כמה כרטיסים לחמישי, יש קצת יותר לרביעי, תירשמו, שלא תרצו, לא תרצו לפספס, כי אחרי זה תתבאסו, ה-Late Night מיוחד יהיה בישראל, 3 באפריל, 4 באפריל, כל מי ששומע את זה מה... נקרא לזה מהמקצוע של הטלוויזיה, לא מאמין שאנחנו עושים כזה דבר. אל תפספסו. NVIDIA הפכה להיות המניה הכי חשובה, כמו שזה נראה כרגע אצל כולם. כולם מחזיקים, לא מבינים למכור, לא למכור, לקנות, לא לקנות. מה לעשות? ואם אתם לא הייתם מול המחשב ביום שישי, ככה זה נראה. NVIDIA עושה green to red, מירוק לאדום, ובעצם מתרסקת לאורך יום שישי, יורדת ב-5.53, ומסיים את המסחר במינוס 5.53, כשבעצם התנועה, אם אנחנו מסתכלים מהשיא לשפל, אם זה גם ייתן לי לצייר, אני אראה לכם מהשיא לשפל, מורידה אותה אפילו ביותר מ-10%, ב-11.18, כשאנחנו מסתכלים ברמה היומית, ככה זה נראה, שימו לב, נר אדום גדול שמקיף, תקראו לו בולען, את היום הקודם, וזה כמובן גורר אחריו את הסמי-קונדקטור, זה את ה-SMH, אתם יכולים לראות נראה אותו דבר, ואת הסוקס, וכמובן זה גורר אחריו עוד ועוד שבבים, ואם עכשיו אנחנו מדברים על NVIDIA, השאלה הגדולה, האם הרלי הסתיים, האם הפיק הסתיים, האם הכל נגמר. בואו נענה על זה, והאמת, אני לא רוצה להיות זה שמדבר הפעם. בוא ניתן לאנשים אחרים. הראשון, סטייסי רסקון מברנסטין, אני אתן לו לדבר, תוך כדי אני אעצור, יתרגם, ונמשיך. Here we go. Here we go. To our talk of the tape, bubble trouble, and whether the one soaring semis are now in danger of an even bigger pullback. Let's ask star chip analyst Stacy Rascon of Bernstein. He does... join us now it's good to have you back. It is stunning to watch what's taking place today in this market Stacy NVIDIA a $100 intraday move תנועה של $100 ל-NVIDIA what do you make of it look so I was joking earlier that like maybe some of these just flew a little too close to the sun for a bit I mean like semis have still had a monster year they're up 20% year to date they're up 70% something like that year over year
NVIDIA itself is up 80% year to date still. So like, I don't worry too much. Some of this is probably kicked off. You know, we had Marvell and Broadcom report last night, and actually their AI revenues were quite strong, but the core businesses were not so good for either of them. You know, enterprise spending and the like, carrier spending are not great. And so I think that kind of weighs on it. And then people, I think, were just looking at NVIDIA in particular, getting awfully close to that sort of magical, you know, four-figure, $1,000 kind of number. And maybe there's a little bit of profit taking and it kind of sets everything else down. But like, I'll be honest, like this, on a noisy day like this, I don't read too much into it. Like I said, the space has still had a monster year. And I still think some of the markets, especially the AI-related markets, still have legs to them. I think those still have room. Now, we can talk about some of the... אז סטייסי רסקון בינתיים, אני רגע קוטע אותו, אומר, NVIDIA התקרבה ל-1,000, היה profit taking, אנשים לקחו רווחים, זה בא על רקע דיווחים של ברודקום ושל מרוול ביום חמישי בלילה, שבסך הכל בתחום ה-AI הם היו בסדר, בתחומים האחרים הם היו פחות טובים, ויכול להיות שזה בסך הכל איזה, קרא לזה noisy day, יום רועש, שגרם למניה לרדת, אני לא מתרגש שהוא אומר מזה יותר מדי, כי בסך הכל סקטור השבבים עלה בצורה מפלצתית בשנה האחרונה, בחצי שנה האחרונה, מתחילת השנה, ולכן... הוא לא מתרגש. בואו נמשיך. The other markets, well, I do want to do that. I do want to do that in a moment, but when you say something like the core businesses of these companies, you know, for the ones that reported not so good. This market has ignored in many respects the core businesses of many of these companies, and they've gotten this AI halo from Nvidia. Did we overdo it in giving too much of a bump relative to AI when it's not that big a part of business for many of these other chip players? שואל סקוט שאלה מאוד מעניינת, הוא שואל אותו, תגיד, העובדה שכל מי שאמר AI קיבל מה שנקרא את ה-Halo effect, את אפקט ההילה, יכול להיות שזה גרם לנו להתעלם מהעסקים אחרים, שדווקא מרוול וברודקום דיווחו ביום חמישי והעסקים האחרים לא נראים משהו. אז האם יכול להיות שזה הכל קשור לאיזשהו, אני לא רוצה להגיד את המילה הייפ, אבל איזשהו הילה סביב ה-AI? Yes, possibly. Like, in my coverage, there are two names that actually have meaningful AI revenues that's more than just a story, that's actually contributing meaningfully to their numbers. It's NVIDIA and Broadcom, and not a whole lot of others, right? Again, you can even look at an AMD, and AMD is doing really well, but... as a percentage of the revenue, it's not that big, and it has not been enough to offset weakness. You know, the stock's been great, like, don't get me wrong, but like AMD's missed numbers, like, every quarter for the last year. You got names like Marvell last night where, again, like, their forward guidance was very weak. You know, AI was not enough to make up the difference. Broadcom was kind of the opposite. I mean, Broadcom took $2.5 billion of incremental headwind, like, out of their core business versus last quarter. But they had, like, their AI business was stronger by exactly the same amount. It was actually enough to bridge the gap and offset it. And because of that, like, our Broadcom numbers last night went up, not down on the back of all this. So there are some names that I think are actually benefiting very well. But, yeah, there are others where it is more of a story or a narrative, and we have yet to see it really influencing the numbers to a great degree. You... אז אומר סטייסי רסקון לסקוט, הוא אומר, תשמע, כן, יש אפקט ה-AI, לא לכולם. NVIDIA מכניסה כסף מ-AI. Broadcom מכניסה כסף מ-AI. AMD עוד בקטנה. כל השאר זה לא משמעותי מספיק וכולי. ראיתם איזה יופי, הוא מנתח את השווי ואת הערך של כל החברות האלה, מסתכל, ואיך אומרים, ברחל ביתך הקטנה, בכל הפרמטרים השונים, וכמו שהוא אומר, בכלל יצא לנו בניתוחים, שברודקום היום שווה יותר, כי בעצם העובדה שהיא ירדה ב-2.2 מיליארד דולר בהכנסות בביזנס הרגיל שלה, אבל עלתה ב-2.2 ב-AI, זה די חיפר על זה. בואו נמשיך. You make the point very well here for something like an AMD. A miss, a miss, a miss, a miss, and the stock and up and up and up and up. I mean, it's up 113% since November 1st. What kind of re-rating is needed in some of these names? If you suggest that you know, the fundamentals that these companies have been so rewarded on are good, obviously, but come on. I mean, we've been giving insane gains to these names. אני יוצא רגע לפני שסטייסי עונה, ובעצם סקוט שואל אותו, אומר, תקשיב, אתה בעצמך אמרת ש-AMD מפספסת, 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 והמניה רק עולה בשנה האחרונה, יכול להיות שהגזמנו ונתנו הערכות שווי גבוהות מדי, יכול להיות שהשוק פירגן יותר מדי, יכול להיות שהשוק
הקל עליהם יותר מדי, ובשפתו של סקוט הוא אומר לו, "Come on, בואו נשמע את סטייסי." Yeah, it's funny, the ones that are succeeding, the valuations are not crazy. I mean, again, I've made this point a number of times, like with you, but like Nvidia, if they can actually deliver what people are thinking they can, like the stock is not expensive, right? It's actually much cheaper than it was before this all started. Even Broadcom, who reported, Broadcom is more expensive versus its own history, but it's trading right now in maybe the mid-20s. I mean, the entire SOX index is in the low 30s, right? You got some of these other names, though, where, like I said, the AI piece or whatever they have has not been enough to offset, and I throw a lot of the analogs into those names. They've just been cutting numbers like crazy. The stocks just really haven't gone down, and, like, the multiples are very, very high for, like, a lot of the folks in the space right now, and at some point, you know, we do need fundamentals to start to pick up. This is what's been going on, by the way. Like, people have been buying the cuts broadly in the space, which is a normal thing to do in semis. You tend to want to buy them when there's blood in the streets. But usually the stocks go down before you buy them. And in this case, like, the numbers have been cut. And the stocks, maybe they didn't rip in some of these, but they didn't really go down either. And yet people have been buying those cuts anyways. And so it'd be very interesting to see what happens. Hopefully, as we get, you know, maybe into the second half or into next year, numbers do start to pick up. Do the stocks actually go up as the estimates start to go up? Do the multiples just start to come down? Like, I don't know yet, but the typical practice would be that the multiples come down. I mean, that's... אז אומר סטייסי ממש בסיום, הוא אומר, תשמע, סקוט, אתה צודק. החברות האלה נהיו יקרות יותר, אבל הביצועים העסקיים שלהם לאו דווקא נהיו טובים יותר. הוא אומר, למעט אנווידיה שהיא יותר זולה, או ברודקום שהיא עדיין יקרה ביחס לשווי ההיסטורי שלה, וכשהוא מסתבר על שווי היסטורי, הוא כמובן מדבר על המכפילים, על ה-PE או על ה-Price to Sales. הוא אומר, הם כרגע יקרות, בעצם אם עד היום היו מחכים שהשבבים ירדו כדי לקנות אותם, היום אנשים קונים אותם בכל מקרה, ולכן זה נותן תחושה כאילו הכל עולה. מצפה סטייסי רסקון לאיזשהו תיקון בשוק הסמי-קונדקטורס, הוא לא אומר את זה, אבל אני מתרגם לכם את מה שהוא אומר לגבי ה-PE, הוא אומר, או שהחברות יתחילו למכור הרבה הרבה יותר ויצדיקו את ה-price to earnings שלהם, את המכפיל, או שלא כדאי. עכשיו דרך אגב, אם אתם רוצים שנסתכל על המכפילים, תרשמו לי פה בתגובות, אני אשמח באחד הסרטונים הבאים לעלות ולהשוות מכפילים ביניהם, כדי שנוכל לראות את זה די בקלות, לראות למה, מי יקר יותר, מי לא יקר, ביחס ל-PE ההיסטורי שלו, ביחס ל-Price to Sales, או כל דבר אחר. אין בעיה. בעיניי, השוק יודע לתמחר את הדברים האלה בצורה הרבה יותר מהירה מאיתנו, וגם אנחנו רואים את זה במחירי המניות, אבל אפשר להעלות את זה בקויפין, זה יחסית פשוט. אז טייסי רסקון, בוא נסכם את דבריו. תיקון, לא צריך להתרגש. חלק מהמניות קצת יקרות, לא NVIDIA ולא Broadcom, לפחות בעיניו, AMD בעיניו יקרה. וגם אתם יודעים, יכול להיות שיש לו עליה מחיר נמוך יותר מ-NVIDIA, זה גם, זה בסדר גמור. מזכיר לכם שכל האנליסטים האלה, אין להם אישור לסחור במניות האלה, אין להם אישור לקנות אותם, אין לו אינטרס אישי, חוץ מהשם שלו, כאיש מקצוע. זאת אומרת, רעיון כזה, הוא לא מרוויח, הוא לא בשורט, הוא לא בלונג, הוא לא בשום דבר, אין לו כלום. הוא נקי, נטול אינטרסים, וזה לא רק הוא, זה גם בית ההשקעות שלו. זאת אומרת, יש פה, נקרא לזה רגע, חומה סינית מאוד ברורה, בין הדברים שלו לבין זה. אוקיי. מהצד השני של הדיון הזה, יקר, זול או כל דבר, מגיע ג'רמי סיגל. מי שלא יודע ג'רמי סיגל, אם אנחנו מכירים את אסוואד המודרן, שהוא הדין אוף ולואשנס, הוא הדיקן של הניו יורק סטרן ביזנס סקול, ג'רמי סיגל הוא הפרופסור של וורטון, כנל בתי ספר, אני אביא לכם את הבתי ספר הכי תותחים בעולם, אנשים שלומדים מהם הם האנשי עסקים ואנשי כספים הכי טובים בעולם. ג'רמי סיגל, גם הוא רוצה ספרים, מרצה בכיר, דוקטור לדעתי, מוורטון, מי שלא מכיר תעשו גוגל על וורטון, תבינו איזה בית ספר זה כאילו של הביוקר ושל התותחי על, בואו נשמע אותו, וגם הוא מתייחס לאנווידיה, כל זה קרה ביום שישי, ג'רמי סיגל מגיע כנל לסקוט וופנר, שמנהל את אותם שיחות שאני עושה איתכם בעברית, הוא עושה באנגלית, הוא מביא את כל המומחים, הוא פשוט עוזר לי לקדם את העניינים. בואו נשמע את זה יחד. Professor, and it's great to have you on this Friday. So you're going to walk away to the weekend thinking what now about this rally? מה אתה חושב על הרלי? When you have trending stocks, when you have momentum stocks, there's a very old saying in Wall Street, and it is up the staircase, down the elevator. עולים במדרגות, יורדים במעלית. And if you take a look at NVIDIA and other trending stocks, that's what happens. Momentum players move on. They have very tight stops on it. As long as it's going up there,
And as soon as it breaks their trend line, boy, they're out. We have what's called a one-day reversal, new high, then low. My experience is that's rarely the final high for the stock. Usually you have a couple days, mixing on the price, and then it will resume its upward course. So this is something I've seen many, many times before, and does not scare me. Okay, so the elevator goes down another floor. אני רגע עוצר, ג'רמי סיגל, נחזיר את זה אחרות שנראה ג'רמי סיגל. ג'רמי סיגל לא מוטרד ממה שקרה, הוא אומר מניות מומנטום מטבעם, כשהן עולות, כשהן יורדות, הסוחרים נכנסים לפעולה. עוד מעט תראו איך הוא מדייק את כל נושא הסוחרים, אבל זה פרופסור סיגל שבעצם אומר, אני לא מתרגש בינתיים. בואו נמשיך ונשמע אותו. Does not scare me. לא מטריד אותו. The elevator goes down another floor or two, but then you get back on the escalator and you start going up? Yeah. Yeah, it's a consolidate. Yeah, that's exactly right. It's kind of like a head fake. I mean, you know, playing the momentum play requires a steal because, you know, when it goes down, it's so sharp. You say, oh, I'm going to get out. And then what happens, it goes back up to new highs and you're so angry at yourself for getting out, you get on again. And it goes up another group and then what happens at the very end, and I don't think we're at that very end, is you're saying, hey, you know, diamond hands, I'm not selling this, it doesn't matter what. Unfortunately, that's usually the very top. אז אומר ג'רמי סיגל לשיטתו, הוא אומר, תשמע, סקוט, איך אתה יודע שאתה בנקודה הזאת, כשאנשים אומרים, אני לא מוכר, לא מוכר, לא מעניין אותי כלום, אז אתה בנקודה שכנראה אתה בטופ. בשיא, נקרא לזה רגע, בשיא המחיר הגבוה, אומר, אבל זה לא המצב, כי עובדה אנשים מחו, אז אנחנו עוד לא בשיא, והוא ממשיך להיות אופטימי, בואו נמשיך ונשמע אותו. Professor, now you're using some of the lingo from the meme stock mania. Yeah, I'm not saying they're meme stocks at all, because these are real companies, but take a look at what happened to Cisco in 1999 and 2000, I mean, yeah. This was a great company, got overvalued. But we talked about this last time. Could NVIDIA get there? Yeah, but it would be at a much higher price to get to what Cisco's evaluation was in 2000. Sure. Compared to what NVIDIA is now. אז רגע, אני עוצר אותו שנייה, כי גם הוא חוזר על ההשוואה. אתם זוכרים שעשינו את ההשוואה לסיסקו? איפה סיסקו, איפה NVIDIA? גם הוא אומר NVIDIA או NVIDIA, כפי שהוא קורא לה. היא לא קרובה להיות סיסקו, חכו את נושא סיסקו, עוד אנחנו נחזור ונשמע גם מקארטר וורס את נושא NVIDIA, אנחנו ממשיכים. Does it tell you though when you watch a stock like this go up seemingly every day and it just reaches these heights that make you sit back and say I just can't believe what this stock is doing? Does it tell you that there's just too much froth in certain parts of the market but not the whole thing? אז שואל אותו, סקוט, האם יכול להיות שיש לנו את הקצפת, את הפרוף, את ההתלהבות, באזורים מסוימים, לאו דווקא בכל מקום. בוא נשמע מה הוא אומר. It tells me that we're beginning to get the trend followers and the momentum players. רגע, לפני שהוא מתחיל להסביר, אני אסביר, אומר ג'רמי סיגל, לדעתי מה שעומד להתחיל לקרות, זה אנחנו עומדים לקבל את הטרנד פולוורס, את עוקבי הטרנדים ואת המומנטום טריידרים, את הטריידרים, של המומנטום. And they don't care what the valuation is, they don't care what the stock does, they don't care what the company does. They got their charts, they say, wow, with this trend over there, you know, make the trend your friend, and I'm making it my friend, and I got my stop there, I'm riding it up. Everyone's convinced that they can jump off the train before it goes off the cliff. And I'm not saying NVIDIA is at all ready to do that, but these are the games that speculators play, and I'm beginning to see more of those sort of players move into the market. But it's extremely early stage, not late stage, because, when 25 years ago, it had been going on for many years before finally it cracked. אז אומר ג'רמי סיגל, לדעתי מי שנכנס כרגע לפעולה זה בעיקר הטריידרים, סוחרי המומנטום, הם מבחינתם לא מעניין אותם מי החברה, לא מעניין אותם כלום, מעניין אותם טיקר, מעניין אותם את הטרנד, ואם הטרנד עולה הם עושים לונג, ואם הטרנד יורד הם עושים שורט, וזה ממש לא מצביע על זה שאנחנו בסוף, ולהפך הוא מבחינתו זה תהליך טבעי,
של מניות שעוברות מהשקעה של משקיעים, נקרא לזה ארוכי טווח, לבין טריידרים. You're painting a scenario though in which exuberance starts to get a little bit irrational and then turns into pure euphoria, and that's when you have to worry, but you don't think we're anywhere near that stage yet. סקוט מנסה לדחוף את ג'רמי סיגל ואומר לו, פרופסור, נראה לי שזה אומר שאנחנו כבר מתקרבים לטירוף, אבל אתה בעצם אומר שזה לא המצב? Yeah, exactly, exactly. בדיוק. What did you make a Powell on the hill? אוקיי, הם עכשיו עוברים לדבר על פאוול, אני לא רוצה להיכנס יותר מדי על פאוול, למי שחשב שאני צחקתי כשאמרתי שסקוט שואל את השאלות בשבילי ואני והוא מתואמים, בבקשה, סקוט ואני... מתואמים, הוא שואל את השאלות באנגלית, אני מביא אותם בעברית, חבר'ה, יש פה צוות שלם שעובד ב-CNBC ובבלומברג להביא לכם את כל החדשות. אוקיי, שנייה לפני קארטר וורס, אני רוצה להראות לכם עוד שיחה שהתקיימה אתמול, גם עם סקוט שלנו, גם בנושא NVIDIA, הפעם אנחנו לא נשמע את כל השיחה, ואנחנו נראה את, קודם כל את ג'וש בראון, ג'וש בראון מחזיק את NVIDIA משלבים יחסית מוקדמים של NVIDIA, לפני משהו כמו 3 שבועות, 4 שבועות, הוא הוריד 20% מההחזקה שלו ב-NVIDIA, כי אמר, זה תפס משקל יותר מדי גדול בתיק שלי, ולא היה ברירה בתיק של הלקוחות שלו כמובן, Results Capital, ולכן הוא היה צריך לצמצם, הוריד 20%, הוא אומר מבחינתו, זה הפעולה הכי נכונה לעשות, זה ג'וש בראון, בוא נראה אם יש לנו את זה, אין לנו את זה, את מאיפה הוא עובד, וזה בריין בלסקי, בריין בלסקי, הוא ה-Chief Investment Officer, של Bank of Montreal, BMO, מה הוא עשה, אתם יכולים לפי הכותרת, Trims NVIDIA, אתמול מורידים, אתמול שלי, סליחה, היום חמישי, מורידים ז'יטונים מהשולחן, הוא לא מוכר את כל NVIDIA, הוא אומר, מכרתי חלק, קניתי מוקדם, מכרתי חלק עכשיו, כשהמניה תירד, אני אקנה שוב, לא, למה אני מראה לכם אותם? למה אני מראה לכם את כל הדיונים האלה? אפשר גם לשמוע אותו ומסביר. אתם יודעים מה? בואו נשמע את בריין בלסקי מסביר. כי אני חושב שזה, זה משנה לחלוטין את כל ה, נקרא לזה, הסיסמאות של, הם לא מוכרים, הכסף הגדול וכו וכו, הם רק משקיעים לטווח ארוך וכולי. ממש לא, בריין בלסקי, Chief Investment Officer של בנק אוף מונטריאול. הנה, תקשיבו לשיחה. לא התכוונתי, אבל הנה, יאללה, נשמע גם אותה. It's tiny, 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 the trim that is, and you're not trying to be too cute, but nonetheless, this stock is just astounding. Brian, why do you hate NVIDIA? הוא מצמצם, אז אפשר שואלים אותו למה הוא שונא את NVIDIA. We really appreciate it, thank you. We're humbled by that. You know, we've owned NVIDIA for 7 years, and Josh nailed it. When you're looking at running portfolios as we do, and we have concentrated positions and in our large cap portfolios, when you own 45 to 50 names, you run the danger of this position getting too big, especially with the run up. So are we being cute? I never have a problem with being accused of being cute. So let's take 50 basis points off. And if and when, like we think the market's a little frothy here, when the market comes back in, we'll add again. Do you think the market's too... אז הוא אומר, אומר בריין בלסקי מבנק אוף מונטריאול, הוא אומר, תקשיבו, אנחנו מחזיקים את NVIDIA 7 שנים, יש לנו הרגשה שיש קצת התלהבות, קצת קצפת בשוק, הורדנו קצת, הורדנו 0.5% מסך ההחזקה שיש לנו, אני מעריך שזה סדר גודל של 20%, או אולי קצת פחות מסך ההחזקה, המרקט יבוא אלינו, דיינו יהיה תיקון, ונקנה שוב, בנק אוף מונטריאול, גם הוא קונה ומוכר, לא לפחד, לקנות ולמכור. כמובן יש איתו עוד זה, יש פה דיון שלם באולפן, ויש עוד, גם ג'ים לוינטל, מצ'ריטי פרטנרס, גם הוא צמצם, קנה, הוסיף, הם כולם שם משחקים בלקנות ולמכור, חוץ מליז יאנג, שהיא לא קונה ולא מוכרת, היא צ'יף אינבסטמנט של סופי. אוקיי, שמענו אותם, ואז ביום שישי, ממש לפני שאני מקליד את הסרטון הזה, מגיע הבחור הזה, עולה ב5:15 אחר הצהריים, עולה לשידור של מליסה לי, אחרי שהוא מוציא מכתב ללקוחות שלו, אני ביניהם, וכמובן בקהילה ישר עדכנתי, אתם מוזמנים להצטרף לקהילה, תקשיבו לדיווח ולמה הוא מספר. Our down day after rising as much as 5% and hitting a new high, it closed down more than 5.5%. That's a 10% move on the day. Let's bring in the chart master Carter Braxtonworth. Carter Worth, גם הוא היה אורח בערוץ. You just put out a note on NVIDIA saying that this was a key day for the stock. Yeah, just briefly, there's something known as... אומר Carter Worth, זה יום
מרכז, יום מיוחד, key day, יום תפנית, ועכשיו הוא יסביר את מה שאני אראה לכם עוד פעם אחרי זה בגרפים. Key reversal day, it can happen after a long downtrend and then a reversal, or in this case, a long uptrend. Four criteria, you need a stock that's an increasingly steep intermediate advance, that's the case, in the context of a long-term advance. We have that. Number two, on the day in question, the stock opens yet again, very strong, often with a gap. NVIDIA gapped up today. And then number three, it fades intraday, actually goes from being up quite a bit, it was up almost 5%, to unchanged and continues to slip and closes down on the day meaningfully, closed down about 5-6%, and then volume is at or near a record. Typically, it marks the end of an intermediate move, and it usually has follow through to the downside. So we shall see, but my hunch is if one is big here, reduce a little bit. Are there certain... רגע, מה אומר? אומר קארטר וורט, יש בעצם כמה תנאים שהבחנתי היום בהתנהגות מניית NVIDIA. הוא אומר, מניית NVIDIA פתחה, בוא נעביר אותה לנרות, שנוכל לראות את זה באפילו 5 דקות. פתחה ב... בוא נעשה, אני רוצה extended hours, רק שנייה. פתחה את היום בגאפ אפ, אתם רואים פה את הגאפ אפ, בוא נשים את זה רגולר, ואז יראה את הגאפ, יופי. פתחה בגאפ אפ, אתם לא רואים את המסך, רגע, פתחה בגאפ אפ את היום, פתחה עם עוצמה, דהיינו ירוקה מהפתיחת המסחר, ואז חוטפת ירידה מאוד מאוד משמעותית, וסוגרת כמעט על הנמוך. זאת אומרת, עלייה, מניה בעלייה מתמשכת, יש לנו, עלייה קיצונית, יש לנו, פתחה עם גאפ, יש לנו, וירוק לאדום, יש לנו, הוא אומר אותו דבר יכול לקרות באדום לירוק, והנה קיבלנו נר בולען מאוד מאוד משמעותית, אומר קארטר וורת, התחושה שלו, עולה גם לטלוויזיה להגיד את זה, הוא לא רומז את זה בקבוצת הטלגרם שלו, אומר, התחושה שלי, אם אתם, זה החזקה מאוד גדולה, הייתי מצמצם. כנל, גם הוא אומר, צמצמו קצת, מה קרה? Port levels you're looking to for Nvidia to hold next week in order הרמות, to מה אתה מצפה שיקרה? Prove to you that maybe this is just a near term phenomenon as opposed to a longer term trend lower. שאלה מצוינת של מליסה לי, היא שואלת אותו, תגיד, מה יגיד לך שזה נקודתי? או מה יגיד לך שזה הרבה יותר משמעותי? Right, I mean obviously follow through, not following through on Monday, Tuesday, Wednesday, not having another down week would say a lot. But אומר קארטר, לפני שהוא מתחיל את ההשוואה לסיסקו, אומר קארטר, תראה, אם נראה שינוי מגמה ביום שני, נרות ירוקים, עלייה, אז זה היה יום נקודתי. אם נראה מה שנקרא follow through, המשכיות, אז זה כמובן, אתם יודעים לבד מה זה אומר, זה אומר המשכיות כלפי מטה. ועכשיו הוא משווה אותה לסיסקו, שימו לב, עוד מי שמשווה לסיסקו. 10 שנים האחרונות NVIDIA. And what you have is the stock's been compounded annual growth rate of 72%. Now just to put that in context, let's look at it Cisco. ועכשיו הוא משווה לסיסקו. NVIDIA עולה ב-72% קאגר ב-10 שנים האחרונות, סיסקו עולה ב-95% קאגר. קאגר, Compound Annual Growth Rate, קצב צמיחה מצרפי שנתי, נראה לי זה התרגום בעברית. זאת אומרת שסיסקו צמחה, הקאגר שלה, צמחה בקצב הרבה הרבה יותר גבוה מ-NVIDIA. Right, Cisco is a 95% compounded. It went from 9 cents to $69 versus Nvidia 450 to where we are 975. So just to put that in context, look at the table that comes up next. And what you have here is what would have happened if you have $10,000 invested in Nvidia from 2014 to 2024. מה היה קורה אם השקעתם $10,000 לפני 10 שנים ב-NVIDIA? היה לכם היום 2.3 מיליון דולר, ואם היה לכם 10 שנים לפני הפיק של סיסקו, הפיק אנחנו מדברים במרץ 2000, היה לכם 7.9, במילים אחרות כל ההשוואות בין NVIDIA לסיסקו הן לא רלוונטיות, מראה קארטר וורת גם במספרים וגם בטבלאות. אז אחרי ששמענו את כל המומחים, מה עושים עכשיו? אז תראו, הרבה מכם שואלים אותי מיכה מה לעשות. א', אני לא יכול להגיד לכם מה לעשות, כי אני לא יודע מי אתם. לא קשור אפילו לייעוץ פיננסי או לא ייעוץ פיננסי, קשור לאחריות.
לא יודע מי אתם, לא יודע מתי קניתם, לא יודע אם אתם טריידרים, long term investors, אם אתם שנייה לפני הפנסיה או בכלל בני 12, אני לא יודע. אני כן יודע להגיד כמה דברים שאני לומד מהמשקיעים הכי גדולים בעולם. אחד, לא לפחד לצמצם פוזיציות. אם אתם לא בטוחים בהמשך התקדמות המניה, לא לפחד לצמצם פוזיציות. אם יש מניה, כמו NVIDIA, חברה מדהימה, בעוד שבוע תעבירו את כל הפעמונים להכל, כי אני בכנס AI הכי גדול בעולם, של NVIDIA, בסן פרנסיסקו, היא לא הכל, אבל אני אשדר בלייב משם, ואני אנסה להביא לכם רעיונות עם אנשים שאנחנו בדרך כלל לא פוגשים, נבין איזה חברות היא עובדת איתם, והכל, הכל, שבוע הבא, NVIDIA הזמינה אותי במיוחד לבוא ולסקר בשבילכם. אז הכל יקרה שם. עכשיו, אם אתם רואים מניה שעולה ככה, הציפייה מכם זה להגן על הרווחים שלכם. אם אתם עכשיו, אחרי שהיא עלתה בצורה שהיא עלתה, מצמצמים קצת, אני לא יודע להגיד אם זה לא, אם היא תמשיך לרדת, אני באמת שלא יודע להגיד. אני כן יודע להגיד שזאת הפעולה המתבקשת לעשות. לפחות ראיתם. בריין בלסקי עשה את זה, ג'וש בראון עשה את זה, אני יכול להראות לכם גם את מייק סנטולי שמדבר על הבועה ועוד ועוד, אני יכול להביא עוד ועוד אנשים, כי מה שקרה עם NVIDIA הוא מאוד מאוד חריג. מניה של 2.2 טריליון דולר לא אמורה לזוז ב10% יותר, 11 נקודה משהו במהלך יום מסחר, היא לא אמורה לעשות green to red כמו שהיא עשתה, זה התנהגות קיצונית. אין שום בעיה עם החברה, אין שום בעיה עם המוצרים שלה. המניה כרגע מתנהגת בצורה לא רציונלית. וכשהיא מתנהגת בצורה לא רציונלית, לפעמים יש פה תנועה של השוק שאנחנו צריכים להכיר בה. אז אחד, אפשר לצמצם. לא קרה כלום, זה לא הופך אתכם לדיי טריידר, זה לא הופך שום דבר רע. זה אחד. שתיים, אפשר גם לא לעשות כלום. זו גם החלטה, אבל תקבלו אותה. קבלו את ההחלטה שאתם לא עושים כלום, ואתם סופגים כל מה שיקרה. עלה, שיחקתם אותה. ירד, אל תתבאסו, קיבלתם החלטה. יום אחרי אתם עדיין יכולים לצמצם. מה העוגן שלכם, ומה הדברים שאתם יכולים להתבסס עליהם, כשאתם שוקלים מה לעשות? קודם כל, זרקו על הגרף ממוצע. תתחילו ממוצע 50. ממוצע 50 הימים האחרונים. שימו לב, כשהתבססה היא התלפפה מסביב, כשהתחילה לעלות היא נגעה. זאת אומרת שמפגש עם ממוצע 50 הוא לא חריג, אוקיי? כמובן אתם יכולים לעלות את ממוצע 150, הוא יותר רחוק, הוא הרבה יותר מעודן, אבל מה לעשות, הוא גם נפילה יותר גדולה. לא בטוח שהיא תרד כל הדרך ל-660, ולא בטוח שהיא תיעצר שם, ולא בטוח ששום דבר יקרה, אבל בוא נגיד את זה ככה, לא לפעול זו גם החלטה, רק אתם צריכים לוודא שאתם עושים אותה, מקבלים אותה, ולא היא קורית מעצמה. אז זו NVIDIA. לגבי AMD, היא תיגרר אחריה, לגבי כל ה-SMH וה-SOX, הריכוזיות שנוצרה, SMH וה-SOX, למי שלא יודע זה תעודות הסל של ה-Semiconductors, הריכוזיות שנוצרה במשקל של NVIDIA ו-AMD בתעודות סל האלה, הופכות את התעודת סל האלה בגדול לבבואה של ההתנהגות של המניות. 21.4% מתעודת הסל, במקרה הזה SOX, זה NVIDIA ו-AMD. אם אני מוסיף ב-SMH, ב-SMH זה, שימו לב, 27% זה NVIDIA, ו-AMD זה עוד 6%. זאת אומרת, המצב פה עוד יותר קיצוני, מעל 33% זה NVIDIA ו-AMD. זה אומר שאם הן יורדות, גם תעודת הסל יורדת. לא צריך להתחכם ולהגיד, רגע, אבל יש שם חברות טובות וכולי. זה לא משנה, זה לא רלוונטי. זה פעילות מצרפית בתוך תעודת סל. אז מה אתם תבחרו לעשות? אני באמת שלא יודע. האם כל סקטור השבבים עלה יותר מדי? כן. האם זה אומר שהוא לא יכול להמשיך לעלות? לא. יכול להמשיך לעלות. אף אחד לא אמר שלא. ג'רמי סיגל חושב ככה. סטייסי רסקון חושב שאנווידיה זולה. אז מה אתם עושים? תרשמו לי פה בתגובות. מה אתם עושים?
זהו, זה מה שהיה לי לספר לכם. בואו, ראינו פה את כל המומחים הכי גדולים בעולם, ואפילו תמונה של סקוט ושלי, סקוט השליח שלי ב-CNBC לרעיונות מעניינים ולשיחות על אנווידיה. מקווה שנהנתם, מקווה שקיבלתם ערך, כי אין עוד ערוץ אחר שמסוגל להביא לכם את כל האנשים הכי תותחים בעולם שמדברים על אנווידיה. עד הוידאו הבא, עד הלייב הבא, ניתי מחמה אמריקה, אוטוטו לייב, פתיחה, שלום ולהתראות. יאללה, ביי.